הזה נכון להיום? לפי דעתי כן, זה כבר בלתי נסבל, כל המצב הזה, כל הטילים על כל מדינת ישראל, זה בלתי נסבל. זה עלה מדרגה, זה כבר הפך להיות מדינת ישראל. מדינת ישראל, כל מדינת ישראל, כולנו מאוחדים בדעה שצריך לעשות את זה סוף. נכון, ושימשיכו כמה שיותר, עד הסוף, כמו שהם הודיעו. המבצע הזה נכון מאוד, רק לא סיימו אותו. בהחלט, מה, כל עוד יש אזרחים שחוטפים טילים, אין בעיה. המבצע נכון ביותר. האם צריך להכניס כוחות יבשתיים? צריך לעשות כל מה שאפשר בנתונים וביכולת שיש לנו. אסור לנו לפחד, לא מהעם היושב בציון, מבני דודינו הנמצאים כאן איתנו, ולא מאומות העולם. אנחנו צריכים פשוט לעשות מה שטוב ביותר לאינטרסים שלנו. אני מפחדת להכניס כוחות יבשתיים, אבל אני חושבת שאין ברירה. אני לא יודע אם צריך להכניס כוחות יבשתיים, אבל אני חושב שצריך להרחיב את המבצע. אולי זה גם יכול להיות מבצע אווירי יותר חזק, אבל במקרה הצורך גם להכניס כוחות קרקעיים, כי אחרת אנחנו רואים ששמונה ימים ואנחנו לא מתקדמים לא לשם ולא לשם, הירי נמשך באותו הקצב, הפצצות בעזה לא עושה רושם, לא מפריעות יותר מדי לחמאס, אלא רק לאוכלוסייה האזרחית שם. בנושא הזה אני מתלבט, לפי דעתי צריך למצות את כל העניין מהאוויר, אחרי כן לבדוק את העניין עם החיילים שלנו. עוד שבועיים אחרי שיפציצו אותם מהאוויר, ואחרי שבועיים, כן. שמי אמא, את מדברת לאמא עם שלושה חיילים ובעל שמגויס לצו 8, אז אני יכולה להגיד לך שהפחד הגדול הוא להכניס לשם כוחות. היינו מעדיפים לעשות את זה מהאוויר, וכן יהיה נכון, אנחנו קטנו מלקבוע לצבא איך לעבוד ומה לעשות, אבל הלוואי והם יצליחו לעשות את זה מהאוויר ולא להכניס כוחות. זה הזמן להתעורר, הבית מתפורר, יצא מאחורים ביחד להסתתר, תרימו את היד, תפתחו את הפה. זה נכון להתנתק מגוש קטיף לפני שבע. בכלל לא. בכלל לא, וחבל שעשו את זה. לא, לא היה. לא, שום אופן לא היה צריך. ממש לא. ממש לא. זה לא הביא אותנו לאף מקום טוב. גם לא לאיזשהו מקום טוב באמצע, ולא מקום טוב בצד, ולא כלום. כל מה שקיבלנו מהם זה אסון. זה אסון, וזה כאב גדול מאוד. נשחרר מחפאה, כי הם חותרים להקלה, בתיקונה של העברה, במוזר העבדים נמאס, רוצים לחיות בקלאס, ומחשב לנו עתיד הילדים, עכשיו שומרים את הכלים. אז כלים שלי אל תשתוק ופוג, תגלים חדשים עוד יתמוססו, הימים השחורים עוד יתמוססו, ילדים יושבים.